אז אם כרגע המשתמש גולש לאיזשהו מקום שלא קיים, נניח שאנחנו סתם גולשים לאיזה מקום כזה, אז הוא מקבל cannot get בלה בלה, כי האתר מנסה לחפש ראוט כזה, ואין לו תמיכה בראוט כזה, אז זה מה שהוא מחזיר. אנחנו רוצים גם לייצר view מתאים, וגם לומר לראוט שזה ה-view שלו. איך אנחנו מייצרים view מתאים? בואו ניגש לכאן, server errors, נשכפל אותו ל-page not found EJS. כמובן שפה אנחנו רוצים להציג הודעה אחרת. בואו נציג פה איזה H2, the page you are looking for doesn't exist. איזושהי הודעת שגיאה כזאת, כללית עבור page not found. אנחנו יכולים כאן להוסיף איזושהי תמונה כזאת, שמכילה הסבר אולי יותר טוב שהדף לא נמצא. ובמקרה הכנתי תמונה כזאת, אז בואו נצרף אותה פה ל-images. ניגש ונביא אותה ל-images 404. Good. ואנחנו רוצים להציג אותה ב-page not found. אז יש לנו img, יש לנו src, ב-assets, images, יש לנו 404, יש לנו פה גם איזה class, page not found image נניח. אם אנחנו נצטרך אולי להתעסק עם הגודל שלה. בואו נבדוק איך זה מסתדר לנו. הום, אני גולש לאיזשהו מקום. אויש, עדיין זה לא עובד. כמובן, אנחנו צריכים לומר למערכת להציג את הדף הזה.